שלום לכם, בשיעור הקודם למדנו ייצוג טריגונומטרי. עכשיו נראה קצת מעברים בין ייצוג לייצוג, מגיאומטרי לאלגברי, מאלגברי לגיאומטרי. בואו נתחיל. קודם כל נזכר מה זה ייצוג טריגונומטרי. ייצוג טריגונומטרי, יש לנו Z1 שהוא A1 ועוד ib 1 זה R6 תטא. שימו לב שאני כל הזמן מקפידה לשים את האינדקס 1, כי A ו-B זה שמות הצירים, A1 ו-B1 זה מספרים ספציפיים שיושבים שם. A1 ו-B1 הם מספרים ממשיים, ובייצוג הטריגונומטרי, R מייצג את המרחק מהראשית, כלומר ערך מוחלט של Z, וטנגנס תטא זה B חלקי A, כשה-B לקוח מפה ו-A לקוח מפה. עכשיו, בואו נראה את זה עוד פעם במערכת צירים. הנה המספר, הנה הייצוג הטריגונומטרי, המרחק, הזווית, הנה B1 והנה A1, ככה זה נראה. עכשיו נראה כמה דוגמאות. קודם נזכר איך עוברים מייצוג אלגברי לייצוג טריגונומטרי. אז הנה הדוגמה הראשונה. אני לוקחת את Z להיות 1 ועוד I, ואני רוצה להציג אותו כ-R, C, תטא. הפעם נעשה את זה טיפ-טיפה יותר מהר, כי כבר ראינו איך עושים. אז דבר ראשון, מחשבים את הערך מוחלט, שזה יוצא שורש של 1 בריבוע ועוד 1 בריבוע, אז שזה שורש 2, טנגנס תטא יוצא 1 חלקי 1, ברביע הראשון, תטא שווה ל-45 מעלות. ולכן, המספר שלנו הוא שורש 2, C, 45. אני אפילו מדלגת להקריא. את מה שיש לנו בדרך, זה ארוך מדי, לא צריך. והנה דוגמה שנייה, עכשיו נעשה את מינוס Z. פעם שעברה שיחקנו קצת Z, Z צמוד, עכשיו נשחק קצת עם מינוס Z. אנחנו רוצים את מינוס 1, מינוס I להעביר לייצוג טריגונומטרי. שוב, הערך מוחלט של Z ומינוס Z מרחקה מהראשית הוא זהה, ולכן המודול יוצא אותו דבר, שורש 2. לעומת זאת הזווית, טנגנס תטא, גם הפעם יצא 1. בדיוק אותם נתונים כמו שהיה לנו בחשבון הקודם, אבל זה לא אותו מספר Z ומינוס Z. מה ההבדל? באיזה רביע הוא נמצא. הפעם אנחנו נמצאים ברביע 3, לכן הזווית תהיה 225 מעלות. ומה אם ככה מספר מינוס 1 מינוס I? זה יהיה שווה לשורש 2, סיס 225 מעלות. מאוד חשוב לדעת מקרים מסוימים בעל פה, כי לא יהיה לנו מחשבון. אנחנו צריכים לעבוד ללא מחשבון. אז מה עושים עם זוויות שאנחנו לא יודעים בעל פה? אנחנו לא נשתמש בהם ולא נתרגם אותם פה. אפשר תמיד להיעזר במחשבון, אבל פה, אצלנו, אנחנו רוצים להסתדר ללא המחשבון. אז כאן אני אראה לכם דברים שאנחנו יודעים בעל פה, ואיך משתמשים בהם בשביל לחשב דברים קצת יותר מסובכים. שלא נצטרך את המחשבון. אז למשל, אני רוצה את המספר 3, שזה שווה ל... r, סיס תטא. רוצים את r ורוצים תטא. מזכירה לכם, r זה המרחק מהראשית, תטא זה הזווית שנוצרת עם החלק החיובי של הציר הממשי. בואו נמקם במערכת צירים את המספר שלנו. הנה, 3 נמצא כאן. אז בעצם מה המרחק מהראשית? 3. ומה ומהי הזווית? 0. זהו. זה לכן זה שווה ל-3, סיס 0. ואם יש לי את מינוס 3, איפה ממוקם מינוס שלוש במערכת צירים שלנו? הנה, הוא ממוקם פה, על הציר הממשי, בצד שמאל של אפס. ולכן, מה הזווית? 180. מה המרחק מהראשית? מה שלוש. ולכן אנחנו יודעים בעל פה שמינוס שלוש יהיה שווה לשלוש סיס מאה שמונים. מי עוד אנחנו יודעים לחשב בעל פה? את שלושה i למה? כי הנה שלושה איי ממוקם על הציר המדומה למעלה. הנה שלושה i אפס שלוש. מהי הזווית? 90 מעלות. מה המרחק מהראשית? שוב פעם 3. ולכן אנחנו מקבלים 3 סיס 90. והמקרה האחרון שאותו אנחנו יודעים בעל פה בהקשר הזה, זה מינוס 3I, כי הוא ממוקם גם על הציר המדומה למטה. הפעם המרחק הוא 3 והזווית תהיה 270. לכן נקבל 3 סיס 270. ושימו לב, בכל המקרים, גם כשיש לי כאן מינוסים, וגם כשיש פלוס, תמיד ה-R חיובי. שלוש, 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 לא לשכוח, מרחק מהראשית, תמיד מספר חיובי. בואו נראה עוד זוויות מיוחדות שאנחנו יודעים בעל פה. יודעים לחשב אותן בעל פה, אז בואו נראה אותן. אז אני מסיירת לי מערכת צירים, ואני מסתכלת על זוויות שאנחנו יודעים את הסינוס, את הקוסינוס ואת הטנגנס בעל פה. זוכרים? טנגן זה סינוס טטה אה, חלקי קוסינוס טטה, אז גם טנגס טטה אנחנו יודעים בעל פה. איזה זוויות אנחנו מכירים לחשב בעל פה? אם אנחנו מדברים ברביע הראשון, 30 מעלות, 45 מעלות ו-60 מעלות. בואו נסתכל על, המה, על הזוויות המתאימות להם ברביע השני, שלישי ורביעי. ברביע השני אני מסתכלת על 180 מינוס תטא, במילים אחרות, הזוויות המיוחדות. ברביע השני יהיו 180 פחות 30, 180 פחות 45 ו-180 פחות 60. ותזכרו גם שהטנגנס תטא יוצא מספר שלילי. למה? בגלל שיש לנו אחד חיובי ואחד שלילי, נכון? יש לנו את הקוסינוס שהוא שלילי והסינוס שהוא חיובי, ולכן הטנגנס יצא שלילי. מה קורה ברביע? השלישי. הסינוס והקוסינוס, שניהם שליליים, לכן הטנגנס יוצא חיובי. מהי הזווית? 180 פלוס תטא. מה זה אומר 180 פלוס תטא? מי הם הזוויות המיוחדות? 180 ועוד 30, 180 ועוד 45, 180 ועוד 60. אלה הזוויות המיוחדות שנצטרך לדעת בעל פה כשאנחנו נמצאים ברביע השלישי. ומה יהיה ברביע הרביעי? קודם כל הטנגנס גם הוא שלילי, שוב יש לנו אחד חיובי, אחד שלילי בסינוס ובקוסינוס, והזווית המתאימה תהיה 360 מינוס תטא, או מינוס תטא. 360 פחות תטא, או רק פחות תטא. מה עם הזוויות המתאימות? 360 פחות 30. 360 פחות 60 ו-360 פחות 45 מעלות. בואו נראה איך כל הדבר הזה עוזר לנו בשביל לחשב ייצוג טריגונומטרי של איזשהו מספר מרוכב עם הזוויות שנמצאות כאן ברשימה הזאת. לפני זה נרצה לזכור מהו הטנגז של תטא של 30, 45 ו-60 מעלות. למה? כי אם אני אדע אותם בעל פה, באמצעותם אני אוכל לחשב את כל השאר. אז בואו נראה, הנה התטא שלנו בין 0 ל-90, בואו נראה מהו הטנגלס המתאים. ל-30 יוצא שורש 3 חלקי 3, או 1 חלקי שורש 3, ל-45 יוצא 1, ול-60 מעלות יוצא שורש 3. זהו, אם אני אזכור את אלה, כל השאר אני מסתדרת. איך אני מסתדרת? בואו אני אראה לכם. הנה לנו מספר. W שהוא מינוס 1 ועוד שורש 3 I, ואני רוצה לכתוב אותו כ-R, סיס תטא. מה אני אעשה? דבר ראשון, בואו נחשב את R, נסגור את הפינה הזאת. R שווה לערך מוחלט של W, כלומר יוצא לנו במקרה הספציפי הזה שורש 4 שזה 2. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים לעשות את הזווית. בואו נראה מה אנחנו מקבלים. טנגנס תטא. שורש 3 חלקי מינוס 1, שורש 3 חלקי מינוס 1, יוצא מינוס שורש 3. תזכרו, זה לא נמצא אצלנו בטבלה. לנו יש 1 חלקי שורש 3, או שורש 3 חלקי 3, 1 ושורש 3. אין לי מינוס שורש 3. איך אני מסתדרת? אני מסתכלת על המקרה המתאים, של הת... על התטא המתאים בין 0 ל-90. טנגנס תטא שווה לשורש 3, התטא המתאים בין 0 ל-90 מעלות. יהיה 60 מעלות. זה מה שאני צריכה לזכור כרגע, 60 מעלות. לכן, הנה, סימנו לעצמנו את מה שאנחנו צריכים. עכשיו אני יודעת שהתטא הקטנה, קטנה פירושו בין 0 ל-90, היא 60. לכן, כשטנגס תטא הוא מינוס שורש 3, זה מספר שלילי. מספר שלילי, כמו שאתם רואים, יש לי או ברביע השני, או ברביע הרביעי. עכשיו רק נשאר לי לבחור, האם אני לוקחת את הטטא ברביע השני, כלומר 180 פחות 60, או שאני לוקחת את הטטא ברביע הרביעי, שזה 360 פחות 60. איך אני בוחרת? את זה כבר ראינו. בואו נראה איפה ממוקם המספר שלנו במישור המרוכב. המספר שלנו מרוק, ממוקם, הנה הזוויות המתאימות, 120 או 300. אחד מהם אני צריכה לבחור. בואו נראה איפה המספר שלנו ממוקם. אה, הנה, מצאתי. מינוס אחד ועוד שורש 3i ממוקם ברביע השני, ולכן הזווית שאני בוחרת זה 180 פחות 60 או 120. זהו. אם כך, מה יהיה המספר שלנו? זה יהיה שני סיס 120. שימו לב שאנחנו כבר מדלגים על הכתיבה של קוסינוס תטא ועוד i סינוס תטא. ישר נלך לסיס. עכשיו אנחנו רוצים לעבור מייצוג טריגונומטרי לייצוג אלגברי בדוגמה נוספת. אני מסתכלת על המספר שלי, 10 סיס 210 טוב, 10 סיס 210 מה זה סיס? בואו נכתוב את זה בצורה מפורשת. 10 סיס 210 פירושו 10 כפול קוסינוס 210 ועוד I סינוס 210. או, את זה אני אוכל לתרגם, כי 210 זו זווית מיוחדת. איך אני זוכרת שהיא זווית מיוחדת? 210 נמצא ברביע השלישי. איך מקבלים אותה? 180 ועוד 30. 30 זווית מיוחדת. לכן 180 ועוד 30 גם היא זווית מיוחדת. גם אותה אני אדע בעל פה. למה שווה קוסינוס 210 ועוד אי סינוס 210, את זה אנחנו אמורים כבר לדעת ולהכיר. אז יש לי 10 מינוס שורש 3 חלקי 2 מינוס אי חצי. ואפשר לפתוח סוגריים ולקבל מינוס 5 שורש 3. מינוס חמישה I. בואו נראה דוגמה נוספת. נניח שיש לי עשר סיס שלוש מאות, גם אותו אני רוצה להציג בכטור A ועוד IB. אז הנה, אני עושה עשר סיס שלוש מאות, דבר ראשון שאני עושה, אני פותחת סוגריים. כותבת בצורה מפורשת קוסינוס שלוש מאות ועוד I סינוס שלוש מאות, קוסינוס שלוש מאות וסינוס שלוש מאות אני יודעת בעל פה. מהי הזווית המתאימה? זה רביע רביעי הרביעי. 360 פחות 60, אני צריכה לחשוב על 60, רק מה? ברביעי הרביעי אני יודעת שהקוסינוס חיובי והסינוס שלילי, ולכן אני מקבלת חצי מינוס i שורש 3,2. ויש לנו גם את ה-10 בחוץ, כשנפתח סוגריים נקבל 5 מינוס 5 שורש 3i. עכשיו נראה עוד כמה תרגילים מעניינים שעוסקים במעברים האלה. הנה יש לי את w, קוסינוס 30 ועוד i, סינוס 60. האם זה ייצוג טריגונומטרי של מספר מרוכב? ממש לא. למה לא? למה זה לא ייצוג טריגונומטרי של מספר מרוכב? מה הבעיה שלנו כאן? Mm. הבעיה שאין לנו את אותה זווית. זוכרים? קוסינוס תטא ועוד איי סינוס תטא. כאן יש לי קוסינוס תטא ועוד איי סינוס בטא. לא מתאים לנו. לכן אין ברירה, צריך לעשות חישובים. אז בואו נעשה את החישובים המתאימים. קוסינוס 30, אנחנו אמורים לדעת בעל פה, שורש 3 חלקי 2. סינוס 60, גם אותו אנחנו יודעים בעל פה, שורש 3 חלקי 2, רק אותו כופלים ב-I. עכשיו, יש לנו מספר שאותו אנחנו נעביר לייצוג טריגונומטרי. מחשבים את הערך מוחלט שלו, אנחנו כבר יודעים, יוצא לנו בסוף. שורש 6 חלקי 2, כי היה לנו שורש 3 חלקי 2, שזה יוצא 3 חלקי 4, ועוד פעם 3 חלקי 4, 6 רבעים, זה שורש 6 חלקי 2. עכשיו, טנגנס תטא יוצא 1, כי A ו-B שווים, ובאיזה רביע אני נמצאת? ברביע הראשון. אז אם יש לי טנגנס תטא שווה ל-1 ברביע הראשון, אני כבר זוכרת שזה 45 מעלות. לכן, המספר W יהיה שווה שורש 6 חלקי 2, סיס 45 מעלות. והנה לנו הייצוג הטריגונומטרי, והנה לנו הייצוג האלגברי של המספר. שלא יטעה אתכם, שרואים סינוס וקוסינוס, זה עדיין לא ייצוג טריגונומטרי. בואו נראה דוגמה נוספת. עכשיו יש לי W שווה לקוסינוס 150 מינוס I סינוס 150. יופי, יש לנו את אותה זווית. האם עכשיו זה ייצוג טריגונומטרי של מספר מרוכב? לא, גם הפעם לא. מה הסיבה שהפעם זה לא עובד? הפעם יש לנו סימן מינוס. זוכרים? קוסינוס תטא ועוד איי סינוס תטא. אותה זווית לא מספיק, אנחנו גם רוצים ועוד בין הסינוס לקוסינוס. טוב, אין לנו ברירה, גם הפעם צריך לעבוד. אז בואו נעשה את החישובים. נזכור שקוסינוס אלפא שווה לקוסינוס מינוס אלפא, כי זו פונקציה זוגית. וסינוס אלפא שווה למינוס סינוס מינוס אלפא, כי זו פונקציה איזוגית. למה אנחנו עושים את זה? כדי לתקן את המינוס שנמצא כאן. אנחנו פשוט רוצים לבטל אותו, אנחנו רוצים שזה יהפוך לפלוס. לכן, אנחנו פשוט נוכל להכניס אותו פנימה. בואו נראה איך עושים את זה. קוסינוס 150 פחות איי סינוס 150. במקום לעבוד עם הזווית 150 מעלות, נעבוד עם הזווית מינוס 150 מעלות. באלפא, כשיש לי קוסינוס אלפא, זה לא משנה. 150 מינוס 150 זה אותו דבר, אז נחליף. לעומת זאת, אם אני רוצה בסינוס להחליף למינוס, אני חייבת לשים גם מינוס בחוץ. אוקיי, אז בואו נעשה את זה. הנה קוסינוס מינוס 150, סינוס מינוס 150 עם מינוס בחוץ. עכשיו, יש לי מינוס לפני ה-i ומינוס אחרי ה-i. כשאני פותחת סוגריים וכופלת, יוצא לי הפלוס המיוחל. והנה קיבלנו קוסינוס מינוס 150 ועוד i סינוס מינוס 150. הפעם יש לנו גם פלוס וגם אותה זווית. רק בעיה אחת קטנטונת, אנחנו לא אוהבים מינוס 150, אבל זה לא בעיה. נוסיף כפולות של 360 להגיע לזווית בין 0 ל-360. ברגע שנוסיף את זה נקבל 210. את זה אנחנו כבר מכירים. קוסינוס 210 ועוד i סינוס 210. בייצוג אלגברי זה ייתן לי מינוס שורש 3 חלקי 2 מינוס i חצי. וזהו, הנה הייצוג הטריגונומטרי שלנו, סיס 210, אותה זווית ופלוס ביניהם, והנה הייצוג האלגברי שלנו. מספר ממשי ועוד מספר ממשי כפול i. זהו, להפעם, סיימנו, ראינו קצת איך עוברים מייצוג טריגונומטרי לאלגברי, או מאלגברי לטריגונומטרי. בשיעור הבא נראה נוסחאות מאוד מאוד חשובות, שנובעות מהייצוג הטריגונומטרי שזה עתה למדנו. תודה רבה לכם.